Eastern Seawall Promenade. אהוביי ורעיי, בחורי חמד אהובים,
זאת אות אהבה מעכו. קבלו את המועט כמרובה. אנחנו מתקרבים. אתה רואה? אתה? כן. כן, זה אתה. שנים שלא ראיתי אותך. אתה מדבר אליי? יא אפנדי? רבי משה חיים לוצאטו. למה באת עכשיו שאסור לי לשמוע אותך? נכון, התחייבת, אבל אולי השבועה איננה תקפה בארץ ישראל. ואולי כאן תוכל לחזור ולעסוק בקבלה, לכתוב את דבריי. ייתכן. ייתכן. ארץ הקודש. סוף סוף מגיעים לעכו. יא אפנדי, אתה מדבר אליי? עכו. מה זה השם הזה? עכו. אל תגיד לי שאתה לא מכיר את המדרש המפורסם. האגדה מספרת שבתקופתו של אנוש, נכדם של אדם וחווה, היה מציב כמעט את כל העולם כעונש על חטאים שחטאו, ואלוהים עצר את השיטפון ממש כאן. עצר ואמר, עד כה תבוא, עד כה ולא תוסיף. מכאן נקרא שמה עכו. עד כה. זה יפה. תאמר לי, מתי הגיעו יהודים לעכו? ממתי? עוד בספר החשמונאים מסופר על המנהיג יונתן החשמונאי שהגיע לעכו פעמים רבות. אחיו של יהודה המכבי. אכן הוא. וידעת שיונתן הוזמן לחתונתם של אלכסנדר וקליאופטרה, ביתו של מלך מצרים, שנערכה כאן בעכו? יכול רק לדמיין את החתונה הזאת. זאת מפני שיונתן כרת בריתות רבות עם כל מנהיגי האזור. ועלה בגורלו. לבסוף, טריפון המלך שנעזר בצבאו של יונתן, הביא אותו בעורמה לעכו, וזאת כי הוא יכול לתת לו את השלטון על עכו. הוא קיבל אותו? לא, לטריפון היו תוכניות אחרות. הוא סגר את שערי העיר, ולבסוף הוציא את יונתן להורג. אתה מסתכל על עכו, יא אפנדי. במשנה מספרים שהעיר עכו לא הייתה נחשבת חלק מארץ ישראל תמיד. נכון, נכון, ולמרות זאת, אתה יודע איפה ישב רבן גמליאל שחי במאה השנייה לספירה? בעכו. ממש כך. ומספרים עליו שהיה נוהג לרחוץ בבית המרחץ. ברור, היה צריך להתרחץ מדי פעם. יווני אחד שאל אותו, איך הוא מרשה לעצמו לרחוץ בבית מרחץ שעומד בו פסל של האלה אפרודיטה? והרי כתוב, לא תעשה לך כל פסל. אני מכיר את הסיפור מהמשנה. אני לא באתי בגבולה. היא באה בגבולי. כלומר, אני לא סוגד לאלה אפרודיטה. היא בסך הכל קישוט נאה בבית המרחץ. ספר לי עוד על עכו. בימי הצלבנים הייתה עכו הנמל הראשי לארץ ישראל. זה נכון, הרי רוב עולי הרגל, היהודים והנוצרים, ירדו בחופה של עכו. בדיוק כמו שאנחנו מגיעים אליה עכשיו. גם הרמב"ם הגיע לארץ ישראל דרך עכו. הוא גר בה חצי שנה, ואז המשיך בדרכו למצרים. נכון. גם את הרמב"ם רדפו. החרימו את כתביו. רדפו אותו בדיוק כמו שרדפו אותי. אפילו כאן בעכו התנכלו לו. והנה, אתה רואה? נכשלו כל המתנגדים לו. מה אנחנו למדים מזה? לא לוותר. אנשים לא תמיד יכולים להבין. אתה מקדים את זמנך. גם את כתביך עוד ילמדו ויקראו. גם אתה תחשב לאיש מופת. אני מקווה. אתה יודע שבמאה ה-13 הגיעו לעכו 300 רבנים מצרפת? 300 רבנים? זה מרשים מאוד. באותה עת, הקהילה היהודית בעכו הייתה החשובה שבקהילות היהודיות. גם הרמב"ן היה בעכו. הוא לימד בה. ושם גם הלך לעולמו. נכון. אבל אחר כך באו הממלוכים והחריבו את עכו עד עפר. מתי זה קרה? זה קרה לפני 500 שנה. היום עכו היא עות'מאנית, חדשה לגמרי. דהר אל עומר שולט בה, והוא הזמין את היהודים לבוא לעכו ואל הגליל. זמנים חדשים באים. אולי יאפשר לי להקים בית כנסת בעכו. אולי.
שאני מפריע, אבל עם מי אתה מדבר שם? אספר לך על יהודי אחר בשם חיים פרחי. חיים פרחי. חיים פרחי. לא שמעתי עליו. הוא עוד לא נולד, והוא יהיה אחריך בעכו. וזה יהיה גורלו. יגיע היום שבעכו ישלוט אחמד אל-ג'זר, המכונה אחמד הקצב. אחמד הקצב. כן, כי אם הוא עצבני, הוא סיגר לקצץ איברים מכל מי שעומד לידו. אז טוב שאני לא לידו. אכן אתה רחוק, אבל בעתיד, אותו פרחי יהיה יועצו הקרוב. אחמד אל-ג'זר ינקר את עינו, יכרות את קצה אפו ואת אחת מאוזניו. פרחי עדיין יישאר יועצו? כן, וכשהקיסר הצרפתי, נפוליאון, יבוא לכבוש את עכו, פרחי הוא זה שיציל את העיר. יש סיפורים שאתה מספר לי פה? יש עוד כל כך הרבה סיפורים. הגענו. כן, הגענו. עכו. תראה איזו עיר יפה. כמו ציור. כמו ציור. זאת עוד אהבה מעכו. קבלו את המועט כמרובה, ויהיה זה שלום. אוהב תיארלב, משה חיים נוצתו. עכו, כ"ב לחודש תמוז, תק"ג 1743. אמרו לו סודות נפלאים. התבקשו לחבר ספר זוהר שני. כל הדברים האלה אינם מעניינים, הרי ציוו עליו לגנוז את הכתבים. ואכן גנז. לפני 3 שנים, בחודש אב, הצטווה על ידי רבני ונציה למסור את כל כתביו. אלפי דפים של חוכמה ויצירה. הם לקחו אותם, טמנו אותם בתוך תיבה ונעלו אותם בשני מנעולים. זה הכל? לא הכל.